זאת התמונה שנקבל בעזה אם חס וחלילה נחתום על העסקה המופקרת. העסקה הזאת היא תבוסה והשפלה למדינת ישראל, והיא ניצחון של סינואר. היא תגזור למוות את דינם של 90 חטופות וחטופים שאינם חלק מהעסקה, ותביא חלילה לאלפי נרצחים שימותו בטבח הבא של סינואר ושל המחבלים הנוספים מתוך המאות שהשתחררו. אדוני ראש הממשלה, זה לא הניצחון המוחלט שהבטחת לכל אורך חודשי המלחמה, זה הכישלון המוחלט. לא נהיה חלק מעסקה של כניעה לחמאס. עם ישראל, המשפחות השכולות, לוחמי צה"ל בסדיר ובמילואים, דורשים ניצחון. אסור לנו לאכזב אותם, אסור לנו לסכן את המדינה.